נסתכל על שני אנשים. אחד קוראים לו דוד, ואחד קוראים לו אלי. דוד הוא בן 46, הוא עובד 20 שנה בהייטק. הוא PhD, דוקטורט בהנדסת מכונות. ובגיל 46 הוא עכשיו מחפש עבודה. והוא שואל את הסוכן ביטוח שלו, תאמר לי בבקשה, מהם העתודות הפיננסיות העומדות לרשותי בקופת הגמל שלי, או בביטוח המנהלים שלי? בהייטק יש הרבה ביטוחי מנהלים, בהייטק כולם מנהלים. התשובה היא שזה יהיה בין 500,000 שקל ל-800,000 שקל. זה מה שהוא הפריש, וזה מה שעומד לרשותו. עובד בכיר ומאוד מצליח יגיע גם ל1,000,000 שקל. לעומת זאת, אלי הוא רס"ר משמעת. הוא רנ"ג, הוא עושה עבודה מאוד חשובה בבסיס, וגם הוא פורש בגיל 46 מהצבא. אבל אלי, יש לו פנסיה מסוג אחר, יש לו פנסיה תקציבית. הצבא מחויב לשלם לאלי מגיל 46 עד גיל הפרישה לגברים, ומגיל הפרישה עד מותו, ואם יש לו ילדים צעירים במיוחד גם פנסיית שאירים, הצבא מחויבים לשלם לו את כל התקופה הזאת את הפנסיה, לפי המשכורת האחרונה. הפנסיה פה היא תהיה בין 2 ל-3 ל-4 מיליון שקל. בגדול, אם אנחנו נשווה את מערכת הביטחון לסקטור העסקי, אנחנו נראה שהפנסיות בצבא הן גבוהות כפול 3, כפול 5, ולפעמים נגיע גם כפול 7. רבותיי, כפול 3. לא 3% ולא 30%. לאחד יש 1,000,000, לשני יש 5 מיליון.